אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם מאזינים יקרים, מה נשמע? אני מקווה שכולכם בטוב ועובר עליכם יום מצוין. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 14, והיום נדבר על הבמבה, החטיף הכי ישראלי שיש. עד לפני כמה שנים, כשהיו באים לבקר אותנו חברים ומשפחה, והם היו שואלים לפני הטיסה, מה אנחנו רוצים שיביאו מישראל, היינו אומרים להם מלא דברים. תביאו טחינה, פתיתים, גבינה מלוכה כמו שיש בארץ, קפה שחור, קפה נמס, תבלינים לפיצה, לטיבול של בשר, זעתר, ואפילו קצת אבוקדו. כי כאן, בספרד, זה מאוד מאוד יקר. אבל עם השנים, כבר התרגלנו לדברים המקומיים שיש כאן בספרד. ולא פעם, גם מצאנו תחליפים לא פחות טובים. והיום, כששואלים אותנו מה להביא מישראל, אנחנו כבר לא מבקשים כמעט כלום. אבל אחד הדברים היחידים שכן אנחנו תמיד שמחים לקבל זה הבמבה. לא רק בשביל הילדים שלנו, אלא גם בשבילנו, ההורים. כי יש הרבה דברים שאפשר לוותר עליהם כשגרים מחוץ לישראל. אבל על הבמבה כנראה שאי אפשר. כמו שאמרתי בפתיח של הפרק, במבה זה חטיף. אבל מה זה חטיף? חטיף זה משהו שאוכלים במהירות. זאת אומרת, חוטפים אותו. מהארון, מהמגירה או מהמקרר. ואוכלים אותו מבלי לשבת לארוחה מסודרת. בדרך כלל, רוב החטיפים הם ממש לא בריאים. אבל ברגע שמתחילים לאכול אותם, קשה מאוד להפסיק. טוב, רק עוד אחד ודי. בניגוד למה שהרבה חושבים, החטיפים הם בכלל לא המצאה חדשה. את חטיף הצ'יפס הדק והמטוגן, זה שכולנו אוכלים עד היום במיליון ורסיות שונות, המציאו כבר באמצע המאה ה-19. זאת אומרת, כבר לפני 170 שנה. ולפני בערך 120 שנה, כבר מכרו אותו באריזות סגורות, ממש כמו שעושים היום. לכל מדינה בעולם יש לפחות חטיף אחד שהוא רק שלה. חטיף שאתה יודע מאיפה הוא הגיע כבר מהרגע שאתה רואה את השקית. ליפן יש את הפוקי, מקלות של ביסקוויט מצופים בשוקולד, תות או תה ירוק. לאוסטרליה יש את הטימטם, שני ביסקוויטים שביניהם יש שכבה של קרם והם מצופים בשוקולד. בספרד אוהבים מאוד את הפיפס, גרעיני חמניה מלוכים,
שאותם אוכלים בעיקר בפארקים ובמשחקי כדורגל. לגרמנים יש את ההריבו, דובוני גומי בטעמים וצבעים שונים. לרוסים יש את הפיצ'י מולוקו, שזה בעצם אומר חלב ציפורים. הסיבה לשם המוזר הזה היא שלציפורים, כידוע, אין חלב. והחטיף הזה כל כך טעים ומיוחד שהוא נדיר. זאת אומרת, קשה למצוא אותו. בדיוק כמו חלב של ציפורים. עכשיו אתם בטח מאוד סקרנים לדעת מה זה החטיף הזה. אז ככה, פצ'י מולוקו זה חטיף רך וקליל במרקם של מרשמלו ומצופה בשוקולד, שהרבה פעמים גם מכינים אותו כעוגה. אם מישהו מכם ששומע עכשיו את הפודקאסט מגיע במקרה מאחת המדינות האלה וממש כועס עליי עכשיו שדיברתי דווקא על חטיף מסוים ולא על חטיף אחר, אז אני מצטער. יש פשוט כל כך הרבה מבחר, זאת אומרת, כל כך הרבה אפשרויות, ורציתי לקחת משהו שבאמת מזוהה עם אותה מדינה, ולא עם מדינה אחרת. בכל מקרה, יש לי פיצוי שווה בשבילכם. כתבו לי בתגובות מה החטיף המקומי שאתם הכי אוהבים במדינה שלכם. ומבין כל המשתתפים, אחד או אחת מכם יזכו בפרס. שיעור פרטי איתי בחינם. אז כדאי לכם. אופס, אנחנו כבר 7 דקות לתוך הפרק, ובקושי אמרנו מילה אחת על הבמבה. אז קדימה, בואו נתחיל. בואו נדבר קצת על ההיסטוריה של הבמבה, ועל הדרך שהיא עשתה ממוצר לא ממש מוצלח לחטיף חובה בכל יום הולדת בישראל, וכזה שתמיד אפשר למצוא פירורים שלו מתחת לכל מושב ילדים במכונית בארץ. חטיף הבמבה נולד בשנת 1964, כשחברת אוסם, שהיום היא אחת מחברות המזון הכי גדולות בישראל, הייתה אז רק חברה קטנה. אוסם רצתה להגדיל את ההיצע, זאת אומרת, את כמות המוצרים שהיא מוכרת ללקוחות, והחליטה לפתח חטיף חדש. השם שנבחר לחטיף היה במבה. הסיבה שקראו לזה ככה היא בגלל שהשם הזה קליט. זאת אומרת שקל לזכור אותו וגם להגיד אותו. למעשה, כל כך קל להגיד במבה, עד שלא מעט תינוקות יכולים לומר במבה לפני שהם יודעים לומר אבא או אמא. הבמבה הראשונה שחברת אוסם ייצרה הייתה חטיף תירס בטעם גבינה. אבל המחירות של חטיף הבמבה לא היו טובות. במקום לוותר ולזרוק את הכל לפח, החליטו באוסם לייצר את הבמבה בכמה ציפויים נוספים. בוטנים, גריל, זאת אומרת ברביקיו, תירס וקימל, שזה סוג של תבלין שנקרא באנגלית קראווי ובספרדית אלקרביה. אחרי שנה הבינו באוסם שהטעם היחיד שבאמת מוכר זה במבה עשויה תירס בציפוי של בוטנים. באותו שלב הם החליטו להפסיק עם שאר הטעמים ועברו לייצר רק את זה. בשנים הראשונות הבמבה
הייתה פופולרית בעיקר אצל ילדים קטנים. יכול להיות שזה היה בגלל השם, שנראה למבוגרים כמו משהו שתינוק היה אומר, וזה גרם להם לחשוב שזה מתאים רק לגילאים צעירים. ויכול להיות שבאותה התקופה המבוגרים פחות התחברו לטעם. אחרי הכל, באותן השנים, חמאת בוטנים לא הייתה דבר נפוץ בישראל. זאת אומרת שלא אכלו הרבה חמאת בוטנים. לא ממש הכירו את זה. אבל בחברת אוסם האמינו שהבמבה יכולה להגיע רחוק. והם התחילו לשווק אותה. זאת אומרת, לפרסם אותה כחטיף שמתאים לכולם. גם לקטנים וגם לגדולים. ובאמת, לא עבר הרבה זמן, ובתחילת שנות ה-70, הבמבה כבר הייתה להצלחה גדולה, והפכה לחטיף שהכי נמכר בישראל. רוצים לדעת איך מייצרים במבה? אז ככה, לוקחים תירס גרוס, זאת אומרת, תירס מיובש שנטחן בצורה גסה. ומכניסים אותו לתוך מכונה גדולה שמחממת אותו בלחץ גבוה, בתוך צינורות. החימום והלחץ גורמים לתירס להפוך לגליל מנופח ואוורירי. בעצם סוג של במבה אחת ארוכה. אחר כך חותכים את הגליל הארוך במכונה להרבה חלקים קטנים יותר, ומעבירים אותם לתוך תנור שאופה את הבמבות ונותן להן את המרקם הקריספי. אחרי האפייה, מכניסים את הבמבות לתוך תוף ציפוי. תוף ציפוי זה כמו מכונת כביסה גדולה שמסתובבת ומכסה את הבמבות בציפוי נוזלי של חמאת בוטנים. חמאת הבוטנים נדבקת לבמבות ונותנת להם את הטעם. זה השלב שגם שמים מלח. אחרי שהבמבה מתקררת, מוסיפים לה גם ויטמינים וברזל. וזהו. אחרי זה, כל מה שנשאר לעשות זה רק לארוז את הבמבות בתוך שקיות ולשלוח אותן במסעיות לכל רחבי הארץ. לאורך השנים מוציאה חברת אוסם גרסאות נוספות לבמבה, בטעמים שונים, בצורות שונות ובאריזות מיוחדות. בין הטעמים הרבים שהופיעו לזמן קצר ואז נעלמו מהמדפים, הייתה במבה במילוי של קרם ופל בלגי, במבה קפואה עם קרם נוגת שמכרו רק בבתי הקולנוע, במבה בטעם בראוניז, במבה ענקית לימי הולדת, ואפילו במבה במילוי של קרם במבה. מבין כל הבמבות החדשות שהופיעו לאורך השנים, רק מעטות שרדו את מבחן הזמן. השתיים המוכרות ביותר הן במבה במילוי קרם נוגת ובמבה במילוי של חלבה. חלבה, למי שלא מכיר, היא ממתק מזרח תיכוני פופולרי שעשוי בעיקר מטחינה גולמית וסוכר. היום, מי שרוצה במבה קצת מיוחדת, יכול גם להיכנס לחנות של במבה באינטרנט ולעצב לעצמו שקיות של במבה בהתאמה אישית. זאת אומרת שאתה יכול להחליט בעצמך
איזה טקסט ואיזה תמונה יופיעו על הבמבה, ואז לקבל אותה במשלוח מיוחד עד הבית. אז כמו שאתם מבינים, הבמבה בישראל היא לא רק חטיף מאוד מאוד פופולרי. הבמבה היא ממש תופעה. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם אהבתם את הפודקאסט, אשמח שתדרגו אותו באפליקציה שלכם, וגם תעשו לי עוקב. הסיבה שאני מבקש מכם לעשות את זה, היא שזה עוזר לי לקדם את הפודקאסט, ולהגיע לעוד אנשים. ועוד דבר, אני שמח לעדכן אתכם שפתחתי גם חשבון בפטריון. את הפרטים שלו תוכלו לראות באינפו של הפודקאסט. דרך הפטריון תוכלו לתמוך בפודקאסט, לקרוא את התמלול המלא של הפרק, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, אתם לא חייבים לעבוד קשה. אפשר סתם לשבת ולדבר בעברית. זה יהיה לנו ממש כיף. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. לפני שיצאנו לפרסומת, אמרנו שהבמבה בישראל היא ממש תופעה. אבל אז אפשר לשאול את השאלה, איך זה שבישראל הבמבה כל כך מצליחה, ובמקומות אחרים בעולם אין כמעט מי ששמע עליה. הרי כולנו מכירים חטיפים מקומיים שהפכו לסיפור הצלחה בינלאומי. הדוריטוס האמריקאי, הקיטקט הבריטי, הטאקיס המקסיקני, הנוטלה האיטלקית, ויש עוד מלא דוגמאות. אבל איכשהו, הבמבה הישראלית מעולם לא הצליחה באמת לפרוץ לשוק הבינלאומי. ולמה זה? אז הנה כמה סיבות שיכולות אולי להסביר את זה. הסיבה הראשונה היא הטעם. הטעם של הבמבה, שהוא בעצם בוטנים כלואים, נחשב בהרבה מקומות לטעם אקזוטי. זאת אומרת, משונה. במיוחד אצל אנשים שלא גדלו עליו. לי באופן אישי יצא לתת במבה לא פעם ולא פעמיים לחברים כאן בספרד. ותמיד הם מחייכים ואומרים שזה ממש טעים. אבל בתוך תוכי אני יודע בעצב שאם אני אתן להם לבחור בין שקית של פטטס פריטס, שזה תפוחי אדמה חתוכים ומטוגנים, לבין הבמבה, הם ב100% ילכו על הפטטס פריטס. כי חטיפים זאת התמכרות שמתחילה בגיל צעיר. לא רק בגלל הטעם, אלא בעיקר בגלל הנוסטלגיה. בתור מבוגר, אתה זוכר לטובה את מה שאכלת בילדות שלך. גם אם זה ממש ג'אנק. כשיהיו לך ילדים, זה גם מה שתסכים לקנות להם. כי יש משהו יפה בלהעביר את אותן החוויות של הילדות לדור הבא. אז יש פה בעצם בעיה שהיא סוג של ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, סיבה שמשפיעה על תוצאה, ותוצאה שמשפיעה על סיבה. ילדים לא אוכלים חטיפים עם בוטנים, ואז הם גדלים ולא נותנים לילדים שלהם חטיפים עם בוטנים. למה? כי הם בעצמם לא אכלו את זה בתור ילדים. טוב, מספיק חפרתי לכם. זאת אומרת, מספיק דיברתי על הסיבה הזאת.
בואו נעבור לסיבה הבאה. הסיבה השנייה היא שרוב החטיפים הבינלאומיים שייכים לחברות מזון ענקיות, כמו פפסיקו, יוניליבר ונסטלה. החברות האלה אלופות בלקחת מוצרים מקומיים ולהפיץ אותם באגרסיביות בכל רחבי העולם. חברת אוסם הייתה עד לשנת 2000 חברה ישראלית בבעלות פרטית, ורק אחר כך היא נמכרה בהדרגה לחברת נסטלה העולמית. אז מאוד יכול להיות שהעובדה שאוסם הייתה במשך שנים חברה מקומית, לא באמת אפשר לה להתחרות מול אותן ענקיות בינלאומיות. Ready. Fight. אחרי הכל, אפילו אם נניח שכל תושבי ישראל אוכלים במבה, שזה בערך 9.5 מיליון אנשים, ונוסיף לזה גם את כל היהודים בעולם, שפשוט אבל פשוט משוגעים על במבה. זה בערך עוד 8.5 מיליון אנשים. אז הגענו יחד ל-18 מיליון איש שמאוד אוהבים במבה. עכשיו, במדינת קזחסטן לדוגמה, יש 19 מיליון איש, שזה אומר 1 מיליון יותר. אז תגידו את האמת. יצא לכם פעם לטעום חטיף שמגיע משם? תרשו לי להניח שלא. תכלס, זה מעניין. איזה חטיפים אוכלים בכלל בקזחסטן? אבל כנראה שההסבר המרכזי לשאלה למה הבמבה לא הצליחה כל כך מחוץ לישראל נמצא בסיבה אחרת. אתם יכולים לנחש מה הסיבה? מי שניחש בוטנים צדק. יש לא מעט מדינות בעולם עם אחוז גבוה של אנשים שאלרגיים או רגישים לבוטנים. זה גורם לזה שהרבה הורים נזהרים מלתת לילדים שלהם לאכול חטיפים שיש בהם בוטנים. לפחות עד שיגיעו לגיל מאוחר. ושוב אנחנו חוזרים לאותה בעיה ממקודם. אם לא אכלת חטיף של במבה כשהיית ילד, לא תאכל אותו גם עכשיו, כשאתה מבוגר, ובטח שלא תקנה אותו לילד שלך, אם יש סכנה, אפילו קטנה, שזה יעשה לילד שלך אלרגיה. אבל בשנים האחרונות התחיל שינוי אמיתי סביב היחס הבינלאומי לבמבה. פרופסור גדעון לק הוא רופא וחוקר בעל שם עולמי בתחום האלרגיה והאימונולוגיה בקינגס קולג' בלונדון. פרופסור לק עומד גם בראש מרכז המחקר לאלרגיות ילדים בבית החולים אבלינה לונדון, שהוא אחד המרכזים המובילים באירופה בתחום הזה. בתחילת שנות ה-2000 הגיע פרופסור לק לביקור בישראל. במהלך הביקור שלו הוא שם לב לעובדה מעניינת. ילדים בישראל אוכלים מוצרים שיש בהם בוטנים מגיל צעיר מאוד. ברוב המקרים הם אוכלים במבה, שנחשבת בישראל לחטיף יומיומי, כזה שאוכלים אותו כל הזמן, לא רק באירועים מיוחדים. לעומת זאת, בבריטניה ובארצות הברית
דווקא ממליצים שלא לאכול בוטנים בגיל צעיר, בגלל הפחד שזה עלול לגרום לאלרגיה. אבל בישראל, אחוז האנשים שאלרגיים לבוטנים הוא נמוך מאוד, בין 0.2% ל-0.5%. ודווקא בבריטניה ובארצות הברית, שכל כך נזהרות מאכילה של בוטנים בגיל צעיר, אחוז האלרגיים הוא ממש גבוה, בין 1.5% ל-2.5% מכלל הילדים. זה הבדל של פי 5 עד 8 בתוצאות שבין המדינות. פרופסור לק רצה לבדוק אם יש קשר בין הדברים, ואם האכילה של מוצרים עם בוטנים בגיל מוקדם עוזרת למנוע אלרגיה. במחקר ארוך שהוא עשה עם עוד כמה שותפים ונקרא LEAP, Learning Early About Peanuts Allergy, הם גילו משהו מפתיע. חשיפה מוקדמת ומבוקרת לבוטנים מפחיתה משמעותית את הסיכון להתפתחות של אלרגיה. במילים אחרות, אם נותנים לילדים בוטנים מגיל קטן, בכמויות קטנות כמובן, ועם השגחה, זה יכול להוריד באופן דרסטי את הסיכון להתפתחות של אלרגיה לבוטנים. המחקר של פרופסור לק והשותפים שלו, שהתפרסם בשנת 2015, שינה את ההמלצות הרפואיות בעולם. וכיום כבר מקובל להמליץ על חשיפה מוקדמת לבוטנים. כמובן בצורה מסודרת ומבוקרת כדי למנוע אלרגיה. הפרסום של המחקר עזר מאוד לדחוף את הבמבה גם מחוץ לישראל. והיום יותר ויותר רשתות בארצות הברית כמו קוסטקו או טריידר ג'וז מביאים את הבמבה שנמכרת לא רק בתור חטיף בריא, בגלל שלא מוסיפים לה סוכר ואופים אותה בתנור, אלא בעיקר כי הבמבה הפכה פתאום לסוג של מאכל שיכול למנוע אלרגיה לבוטנים אצל ילדים. בשנת 2016 קנתה חברת נסטלה השוויצרית את חברת אוסם, ובתוך זה גם את כל הזכויות על הפורמולה והייצור של הבמבה. מאז עברו כבר 9 שנים, ולמרות שאוסם היא כבר לא חברה ישראלית, אלא שייכת ב100% לחברה בינלאומית ענקית, הבמבה עדיין נשארה אותה במבה. האם זה אומר שבקרוב היא תהפוך להיות חטיף גלובלי, כמו הפרינגלס, הצ'יטוס או הדוריטוס? את זה אי אפשר לדעת. אבל בסוף, גם מה זה בכלל משנה? נכון, אני מאוד אשמח לראות בסופר שקרוב לי לבית מדף מלא בשקיות של במבה, ממש כמו בישראל. וכמו שאני מתאר לעצמי, הבמבה גם בטח תהיה זולה יותר מאשר בארץ. אבל עדיין כיף לי שאותם אנשים שבאים לבקר אותנו מרגישים טוב עם עצמם, בזה שהם עושים אותנו מאושרים. הם מביאים לנו משהו שאין לנו דרך להשיג כאן. משהו שמזכיר לנו את הילדות, ונותן לנו טעם של בית. זהו, זה הכל להפעם. אני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק, ואם יש לכם שאלות או הערות, או
כל מה שאתם רוצים להגיד, אתם כמובן מוזמנים לפנות אליי. אני מאחל שיהיה לכם המשך יום מקסים, ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.